בוני, תעשי ככה. שבי. בוני, שבי. שבי בוני, שבי. שבי. בוני, שבי. שבי. בוני. שבי. בוני, כן, תעשה לה למעלה. שבי. שבי בוני. שבי בוני. בוני, שבי. לא, תמחקי, זה לא טוב. ככה. שבי. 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 הנה, ככה לעשות לה. בוני, בוני, בוני. לא, אני מצלמת. רגע. בוני. לא, לא, לא. יואו. אז אני אומר בוני, תופסת. תמי, תמי. הנה. לא, לא, לא. לא, לא, לא. כך, כך. כך. בוני, בוני, שבי. לא, תעשה לה למעלה. כן. בוני, תגידי. שבי. שבי, בוני. כל הכבוד, בוני. עכשיו תעשה יד. בוני, תני לי יד. יד שנייה. הופה.